שלום לנות, או לצופים ולצופות שאיתנו בעמוד הפייסבוק של התנועה לאיכות השלטון. איכות שלטון בסלון, הפאנל הדו-שבועי שלנו, והיום אנחנו רוצים לדבר על מחאה ואומנות, או מחאה באומנות. אנחנו נגדיר את זה תוך כדי השיחה. אם אני חושב על הצמד הזה, צמד המילים, מחאה ואומנות, אני חושב לפעמים על אומנות שיכולה להיות פוליטית, לפעמים על תגובה לאירוע תרבות מסוים. הדרך שבה אמן או אמנית מביעים ביקורת, התנגדות, צמיחה, באירועים שקורים בחברה, בין אם זה בישראל ובין אם זה בכלל. נדבר גם על הדברים האלה, וגם אולי ננסה לשאול אם במדינת ישראל לפעמים יש איזשהו חשש לאומנים מסוימים להשמיע את קולם, ולמה. אז נציג רק את המשתתפים והמשתתפות בפאנל שלנו היום. נמצאת איתנו דוקטור חנה פרוינד שרטוק, מקווה שאמרתי נכון, שהיא מרצה בשנקר על אומנות מודרנית עכשווית, תפיסות ביקורתיות של הגוף באומנות ופילוסופיה. נמצא איתנו הסופר והמשורר פרופסור סמי שלום שטרית, חוקר חברה ותרבות בישראל, משמש כיושב ראש פסטיבל קולנוע דרום וראש בית הספר לאומניות הקול והמסך במכללת ספיר. סמי הוא בעברו, אולי גם היום, פעיל מרכזי בתנועות חברתיות מזרחיות כמו הקשת הדמוקרטית. נמצא איתנו גם אלכס ליבק, שהוא צלם ישראלי המתעד את החברה הישראלית מזה ארבעה עשורים, זוכה פרס ישראל לשנת 2005, בין היתר צילם את תמונת קו 300 המפורסמת, והיות ואני משפטן אלכס, אז אני גם אספר שבהקשר לדיון היום, עמדת בראשית שנות ה-2000 במרכזו של הליך משפטי, שעסק באמנות הצילום העיתונאי, ובחופש הביטוי של צלמים עיתונאים. נמצאת איתנו גם דנה ברגר, שהיא זמרת, מלחינה, יוצרת, פזמונאית, וגם שחקנית, זמרת השנה לשנים 2000-2003, ודנה, למרות שלא הרבה יודעים את זה, אפשר לספר שהיה דווקא התחלת כסוג של זמרת מחאה, עוד ב-87, הוצאת שירים שעסקו במאבק באיכות הסביבה, באלימות משטרתית, וגם לאחרונה הוצאת, חזרת, עשית סיבוב וחזרת לעולם אומנות המחאה, הוצאת סינגל חדש עם בן זוגך, עדי שרון, השיר ששמענו לפני שנייה, שנקרא וואלה יופי. ואחרון חביב, יוסי, וואלה יופי. יוסי צברי. משורר, יוצר, אמן ספוקן וורד, שחקן תיאטרון וגם רקדן, מי שחרט על דקלו את השמעת הקולות הכואבים, הזועקים של כאב ואבלה בחברה הישראלית, ואני יכול להגיד, מי שמצליח להגיש את הקולות האלה הרבה פעמים, בסגנון המאוד מיוחד שלך, עם איזושהי קריצה ואיזשהו חיוך, אז בואו נתחיל. כשאנחנו מדברים באמת על מחאה ואומנות, ודווקא היום, בימים שמדינת ישראל נמצאת באיזשהו הליך מחאה מאוד מעניין, לפני שניגע באם פוליטי או לא פוליטי, אני רוצה לשאול איזושהי שאלה כללית את חברי הפאנל, ואולי קצת נחמם מנועים עם זה, האם בכלל יש דבר כזה, מחאה באומנות, או האם מדובר בשני דברים נפרדים לחלוטין, יש מחאה ויש אומנות, ובואו לא נערבב בין הדברים, ואני רוצה לפנות תחילה דווקא לחברנו מהאקדמיה, ולהתחיל איתך, חנה, מחאה ואומנות, קיים דבר כזה? חשבתי שקודם אחרים ידברו ואז אני אוכל להגיד, לעומת זה, באומנות פלסטית יש בעיות, כן, אבל טוב, אתמול דיברתי עם אחד האומן שאני נורא אוהבת, אומן מרכזי בארץ, אוהבת ומעריכה, וסיפרתי לו על הפאנל הזה, אז הוא אמר לי, תגידי להם שאומנות ומחאה זה כמו שמן ומים, אוקיי, זה לא מתחבר. והדבר הזה שהוא אמר, הוא באמת מאוד מאוד נוכח במחשבה, בסצנה, בפרקטיקה של האומנות הפלסטית, שהיא חלק מתרבות ויזואלית, אבל שם בעיקר בתחום הזה של האומנות יש עניין שלם עם מחאה לגבי השאלה בכלל, לאומנות, או האם אומנות בכלל יכולה לעסוק במחאה, בגלל שכאילו מחאה זה דבר שקשור למסרים פשוטים, מיידיים, כן, שנקלטים, שצריכים להיקלט בקלות, ואומנות היא בדיוק להפך, היא תחום או סוגה, כן,
או כן, דיסציפלינה שיש לה דרכי ייצוג מורכבות, לא פלקטיות, לא ישירות ולא מתפענחות בקלות. אז ויש ויכוח גדול האם אומנות בכלל מותר לה לעסוק בדבר הזה. והוויכוח הזה הוא חי וקיים ונוכח, וזה ממש מלחמות דת הדבר הזה. יש לזה הרבה מאוד ביטויים בכתיבה על אומנות, בדיבור, בביקורות עבודות וכולי. אני כאן כי אני לייצג את העמדה שבה אני מאוד מאוד מאמינה, שאומנות לא רק שמותר לה, אלא אין לה שום ברירה אחרת, אלא גם להיות קשורה למציאות, כן? אומנות היא חלק מהמציאות, אני קוראת כאן את הפתק הזה שתמיד נמצא לי על מול העיניים, זה ציטוט של סרויאן, הוא אומר, אומנות מגיעה מן העולם, שייכת לו ולעולם לא תצליח לחמוק ממנו, ומחאה היא חלק מהחיים שלנו. כן, אם לסכם את החלק הזה, אני אצטט אומן עכשווי שקוראים לו פטר פבלנסקי, שאומר שהמשימה של אומן היא להיות עצם בגרון של כל משטר. כן, ואחר כך יש עוד כמובן הרבה עניינים להגיד, כי מחאה זה לא דבר אחד והיא לא חייבת להיות פלקטית, וכולי וכולי וכולי. תודה רבה חנה. סמי, אומנות זה מחאה, זה שמן ומים, או אומנות תפקידה היא להיות עצם בגרונו של המשטר, כמו שאמרה לנו חנה? אפשר שמן ומים באותה כוס ופתיליה למעלה להדליק. בדיוק. זה עובד בסוף. אבל לא, ברור שלא, אומנות יכולה, ואני מסכים שחייבת, צריכה להתייחס לסביבה שלה. אני מצוי יותר בשירה וקצת בקולנוע כמובן, והייתי אומר שיש אלה סוגיות, יש מין מתח גדול מאוד כשניגשים לכתוב שיר או שיוצא שיר, והמוטיבציה שלו היא לא לירית, היא לא אינטימית, כי זו שירה, זו המוטיבציה הכי הכי עמוקה. אלא אני רוצה לומר משהו על הסביבה, גם אם הוא יוצא ממני, או משהו על הסדר הקיים, כן? אומנות מחאתית היא תמיד שירה פוליטית, שירת מחאה, תמיד מביעה עמדה מול הסדר הקיים. ויש אומרים גם היום, גם יכולה להביע עמדה לחיזוק הסדר הקיים. יש גם שירה ריאקציונרית שרוצה לחזור לסדר שכבר לא קיים. כלומר, אבל היא תמיד מתייחסת לסדר החברתי, לסדר הגלובלי היום אפשר לומר. והשאלה הגדולה היא, תמיד הפוליטיקה תבוא על חשבון הפואטיקה. כלומר, ואפשר לראות את זה גם בשירים של משוררים גדולים, ואפשר לראות את זה כמעט בכל מי שמנסה לכתוב שירה פוליטית. והמבחן הוא באמת מבחן, אין לי בעיה עם שירים פלקטיים. הייתי צעיר, אבל לי פלקטיים עם שירים כאלה. מה הבעיה? אין לי בעיה עם זה. היום, כלומר, קופי רייטרים מקבלים המון המון כסף בשביל שתי שורות פלקטיות, שמשורר לא מקבל שני גרוש. אין לי בעיה עם זה בכלל, אבל המבחן הוא מבחן הזמן. כלומר, שירה פוליטית טובה היא כמובן תעמוד במבחן הזמן. וזה חשבון שכל משורר צריך לעשות עם עצמו. עד כמה להקריב את הפואטיקה בשביל הפוליטיקה בתוך המתח הזה שבשיר פוליטי. אפשר להיות פוליטי מאוד מאוד, וגם לא לאבד לחלוטין מהפואטיקה, והיום יש כבר סגנונות, אני מקווה שנשמע את יוסי בהמשך, כי יש סגנונות, אני גם יכול לקרוא שיר, אבל יש סגנונות של spoken word, כמובן כל התרבות של הראפ, של ההיפ-הופ, ששם אנחנו רואים במרכז ממש את את הפוליטיקה, כלומר המאמץ הגדול של סידור המילים
הצורה מגויסת בשביל התוכן, ממש מגויסת לחלוטין ובמודע, וזה בסדר גמור. כלומר, אחר כך באות שאלות אחרות בתוכן, אני לא רוצה להעלות יותר מדי. לא, אז אנחנו באמת עוד מעט נדבר על האם פוליטי או לא, אבל אני דווקא רוצה לקחת אז אולי איזשהו ציטוט שלך ולהגיד, הפוליטיקה באה על חשבון הפואטיקה. יוסי, אתה עושה פואטיקה שמדברת פוליטיקה. אתה מסכים עם האמירה הזאת? אפשר גם להתייחס לשאלה הכללית כמובן. לא, אני אגיד לך, זה לא לי להסכים או לא להסכים, זה כאילו, זה כמעט סוג של מחמאה. אני דווקא, לא יודע אם אני ביקורתי מדי או לא, אבל אני כן, אני קצת פלקטי בדברים שאני כותב. דווקא אני חושב, מכיוון שהרצון שלי הוא לנסות ולפשט איזשהו רעיון, ואני רוצה בעזרת המילים שלי דווקא לנסות ולהיות יותר מדויק ואולי פחות אמורפי. אז יכול להיות שאצלי דווקא כן הפוליטיקה באה על חשבון הפואטיקה, ואם זה לא ככה אז אני שמח שזה יצא ככה. אבל אני אגיד יותר מזה בהקשר של השאלה שלך ובהקשר של הדברים שכבר נאמרו. אני חושב שתפקידנו כאומנים זה על אחת כמה וכמה להיות אופוזיציונרים נצחיים. זאת אומרת שהפוליטיקה חייבת להיות, המחאה חייבת להיות צבועה עמוק מאוד בתוך היצירות שלנו. כאדם כותב, אני חושב שגם אם עכשיו היה פה עומד בראש הממשלה, בן אדם שאני הייתי הכי רוצה שיהיה בראש שיעמוד בראש הממשלה, עדיין הייתי צריך לבקר אותו. עדיין הייתי צריך לחפש את הדברים שאני יכול לדחוב את האצבע בעין שלו ולהגיד לא, צריך לעשות את זה אחרת, צריך לעשות את זה יותר נכון, יותר מדויק, צריך להסתכל על הדברים, על מקומות אחרים. אני חושב שזה התפקיד של אומנות. עכשיו יש, אמרה חנה וצודקת, אתה יודע, כל אחד יעשה את זה בשדה שלו, במרחב שלו, ברמת הדיוק שלו, או אתה יודע, ברבדים שלו. אני מנסה לעשות את זה בדרך שלי, ואני מקווה שזה פועל, אבל אני חושב שאני לעולם לא אפסיק לעשות את זה, אני לעולם לא אפסיק להיות אופוזיציונר, כי זה התפקיד שלי, לעמוד בשער העיר ולצעוק, ולהגיד מה אני חושב שצריך להיות אחרת, ולדבר על העוולות, ולדבר על הנקודות העיוורות שלנו. כי זה התפקיד שלי לעומת השלטון, לעומת המשטר. אני חושב שאומנים לאורך השנים, אם אני אוציא מהכלל את, אני יודע מה, את לני ריפנשטיין לדוגמה, זה היה התפקיד שלהם, ואני לא רוצה להיות לני ריפנשטיין, אני מעדיף להיות לורקה. יוסי צברי, אתה גולש לי כבר לשאלות טובות, אבל מעניין, דנה, דווקא בתור מי שהתחילה בעולמות המחאה, אני אומר אמירה שאולי תתנגדי אליה, אבל עשתה אולי איזושהי פאוזה מהמסרים האלו והלכה לכיוונים קצת אחרים, וחוזרת עכשיו עם איזושהי התפקחות אולי למקומות האלו. את מסכימה עם מה שיוסי אומר, או שאת אומרת, רגע, אני לא כל דבר שאני כותבת ואומרת ויוצרת חייב להיות מחאה, אפשר גם לדבר על נושאים אחרים, צריך לעשות איזושהי הפרדה בין הדברים. טוב, אני עשיתי קריירה משירי אהבה, כן? באת, הלכת, אני מתגעגעת, מתי תחזור? אישית מאוד מרוכזת בתוך החור ה... אתה בא והולך, יש פה איזושהי מחאה. רק על עצמי וכל זה. אבל באמת כשהייתי בת 17 הייתה לי להקת פאנק, קראו לנו אובן, ומכינו בכל תוקף על כל דבר פחות או יותר שאפשר היה למחות, החל מבני אדם, השוטרים, זיהום אוויר, היה לנו שיר פלוטוניום רדיו-אקטיבי, וזה היה כיף. אני זוכרת את העוצמה שבלהגיד מה שבא לי על מה שבא לי, וכאילו משם באתי. בתקופה, אני חושבת שלאורך כל השנים, זאת אומרת, גם אם אתה רוצה להיות מלך שלי, שנכתב כשהייתי בת 19, הוא גם שיר מחאה נשי, הוא לא פוליטי, אבל הוא בהחלט שיר מחאה נגד גברים שחושבים שהם יכולים להיות מלך, מחאה של אישה, כן? בתקופה האחרונה אני שותפה בהרכב שנקרא DNA, שזה באמת המלך הפרטי שלי, הבן זוג שלי ואני יצאנו לעולם, ויש לנו שיר שנקרא וואלה יופי, ויש שם עוד שיר שנקרא מקלט ציבורי, שכתב אותו מאיר גולדברג,
וגם תוך כדי תנועה, אם אני עכשיו מסתכלת אחורה, אז היו לאורך הזמן, זאת אומרת, תמיד, כמעט בכל אלבום יש איזה שיר שרוצה להגיד משהו על משהו. בגדול, אני חושבת שכשמכוון אליי, אני מדברת רק על עצמי, זאת אומרת, אני מאוד לא אוהבת את הקטע הזה שאומרים, אומן חייב שלוש נקודות, להיות, להגיד משהו או לא להגיד משהו, כל החייב הזה, כשזה בא ביחד עם אומנות, זה לא מסתדר לי, אז אני אדבר רק על עצמי. אני מרגישה שכשיש לי מיקרופון מכוון בתוך הפה שלי, יש לי איזושהי זכות שהיא גם חובתי להגיד משהו, להגיד משהו על משהו, לפחות מדי פעם, בין שיר אהבה אחד לשני. אז אני חושבת שזאת זכות למחות, אני חושבת שזאת זכות וחובה, ובמיוחד בימים האלה שאנחנו אולי עכשיו רק מתחילים לראות איזה שהם ניצנים של תום תקופת סתימת הפיות, שזה משהו שהוא מאוד מרגש אותי ומשמח אותי, שאני רואה יותר ויותר אומנים שכן אומרים מה הם חושבים, שכן מעיזים להביע את דעתם ככה כמו שצריך, אחרי הרבה שנים של סתימת פיות רצינית. כשאת אומרת סתימת פיות, למה את מתכוונת? אני מתכוונת למה שכולנו יודעים, שבכל פעם שמישהו יעיז לפתוח את הפה, ירדו עליו בצורה כל כך קשוחה, כולל איומים על חייו, או על חיי משפחתו. השיר וואלה יופי שלנו נכתב בעקבות הטריגר של פוקסטרוט שיצא בזמנו, כשליאור אשכנזי... יותר מזה, תרשי לי רגע להפריע לך, שלימור לבנת בעצמה דיברה על צנזורה עצמית של אומנים. זאת אומרת, ואני מדבר איתך על מתי זה היה, זה היה לפני עשור בערך. אני לגמרי מבין על מה את מדברת, דנה. נכון, זה כבר הרבה שנים של סתימת פיות, ובאמת אחד הטריגרים היה הסרט הזה, פוקסטרוט, שיצא וחטף חזק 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 על הראש מכל הכיוונים, וליאור אשכנזי שכיחב בסרט וקיבל באופן מטורף ביותר איומים על חייו, על חיי ביתו, אז המשפטים הראשונים בעצם זה, וואלה יופי, כבר אי אפשר להגיד משהו על משהו ולצאת מזה בסדר, בלי שמישהו יאיים, בלי שאיזה שד סוגד ידרוך על החלום שלך, משם זה בא. אז זה משמח אותי לראות שעכשיו הכלב שלי נובח, ג'ורג', בואי נמיד, בוא, משמח אותי, הוא מוחה, הכלב שלי מוחה. משמח לראות שאנשים עכשיו באמת ככה מרגישים קצת יותר לגיטימציה להגיד משהו, גם אם הם לא יוצאים מזה בסדר. אז חשוב. רשמתי את הדברים האלה, דנה, ואנחנו עוד ניכנס עמוק דווקא לתוך מה קורה בחברה הישראלית, אבל אני רוצה לסיים את הסבב הראשון איתך, אלכס. כן. ולהיכנס... אלכס, להיכנס איתך לתוך הנושא של מחאה ואומנות, אבל אתה בעצם עושה משהו שהוא על התפר. זאת אומרת, רגע, סמי, אני עושה לך מיוט לרגע. מרגלית. מרגלית, תעזרי לנו פה. לשאול אותך, אלכס, אתה בעצם עושה משהו באמת סוג של על התפר, משום שאתה בעצם מתעד מציאות קיימת, אבל בוחר את הזווית שבה אתה מציג אותה. ודווקא לשאול אותך על האומנות שלך ובהקשרים של מחאה בסבב הזה, יהיה לי מאוד מעניין. אז אני אספר לכם, מישהו הזכיר את לימור לבנת, אז אני לא יודע לכם באיזה שנה קיבלתי את פרס שרת החינוך, התרבות והספורט. פרס כספי, והתבקשתי להציג איזה עבודות מסוימות במוזיאון חיפה. כל מי שזכה בכל מיני קטגוריות הציג שם את הבחירה שלו. ואני, אז הייתה שנת 2003, סביב הפיגועים באוטובוסים בירושלים, ובחרתי לצלם אנשים עומדים בתור באוטובוס, לאוטובוס, רק בירושלים. וכשנכנסת לחדר, ראית ארבע תמונות ענקיות, כל כותל היה תמונה, ועליה אנשים בחרדה מסוימת מחכים לאוטובוס, שיבוא או לא יבוא, או מה יהיה כשהם יעלו עליו. ולימור לבדת נכנסה לחדר, ואנשים נראו נורא מסכנים, ולימור לבדת נכנסה לחדר ואמרה לי, תגיד, אלכס, אתה לא אוהב לצלם פרחים? אני חושב שזה היה בדיוק העניין, אני לא יכול לצלם פרחים, זאת אומרת, אני יכול, הם יבקשו ממני, אבל אני לא מודע לזה שאני מחאתי, אני חושב שזה חלק מהאישיות שלי, צילום שאין לו איזה ערך פוליטי או התראה מסוימת, או אמירה מסוימת שהיא חברתית או פוליטית, הוא אין לו ערך בעיניי, הוא יכול להיות אסתטי, אבל הוא לא משמעותי.
אני יכול אחר כך לדבר על התמונה שקרה. אנחנו עוד נגיע לתמונה, אבל בוא ניכנס עוד קצת, אבל בסופו של דבר, כצלם, ועוד נגיע לתמונה שהתפרסמה לאחרונה, אבל אתה בוחר להנציח באמת רגע מסוים, אז זו האמנות שלך בסופו של דבר כצלם. בייחוד אגב כצלם שמצלם את המציאות הישראלית. נכון. אתה מחליט מתי, זה לא חייב להיות הפרח, כן? אבל אתה מחליט מתי אתה מציג מציאות בצורה, נקרא לזה, עוקצת יותר או בועטת יותר, ומתי אתה מצלם מציאות בצורה נעימה, ואתה יודע, לפעמים ההבדל הוא זווית אחת קטנה של המצלמה. כן, אתה רואה בעצמך אמן שעושה מחאה דרך האומנות שלו? זהו, יש לי בעיה עם אומנות לגבי עצמי, כי אני תמיד שאלתי את עצמי, מה זה אומן? והגעתי למסקנה, אחת המסקנות שלי הייתה, זה מישהו שמרים את העבודות שלו במוזיאונים או בגלריות. זו הגדרה מאוד מצומצמת, אבל אני לא, כמעט ולא הראיתי את העבודות שלי, לא במוזיאונים ולא בגלריות. אבל אני לא, אני חושב שכל משהו יצירתי, לפחות אצלי, הוא גם אומנותי, יש בו את הפן האומנותי, או ההפך, אומנות היא חלק מה... אני שומע פה כפול. למה זה התחיל שוב, מחדש? בין אם זה בישראל... השידור התחיל שוב מחדש. תשתיק את סמי רק שנייה. אני לא שומע, כן. כן, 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 כן. תודה. רגע. אנחנו איתך, אלכס, סליחה. כן, אז על מה... דיברנו על זה. את עצמי, כשאני רואה סיטואציה מסוימת, אני לא חושב שזה אומן. אני מתאר על פעילות מודרנית עכשווית, תפיסות ביקורתיות של החבר'ה. יש אצל מישהו את הפייסבוק פתוח או משהו כזה. סמי, אתה תצטרך לכבוד את הפייסבוק שלך או משהו כזה, כי אתה משדר משם. סליחה. להיות רק איתנו בזום. אלכס, אנחנו איתך. כן, לא, אני אומר שאני אף פעם לא חושב אם זה אומנות או לא אומנות. זה משהו שכופה את עצמו עליי, המציאות כופה את עצמה. עליי, ואז אני עושה את הבחירה, כשאני מגיע הביתה, אז אני מסתכל ואני אומר, התמונה הזאת, אם יש לה משמעות כלשהי בחברה הישראלית, אם זה פוליטי, אם זה חברתי, אם זה מחאה, אם זה שייך לכיבוש, דברים כאלה שאני באמת מתעסק בהם כל חיי כצלם, עיתונות, אם זה לא משמעותי, אם זה לא מספיק טוב, אם אין פה איזו אמירה, בעיניי זה לא... זה לא צילום טוב, ומן הסתם גם לא אומנות. אני חושב שהחיבור הזה... זמרת השנה לשנים 2000-2003. חבר'ה... שלא הרבה יודעים את זה, אפשר לסתכל בשטח. סמי, אתה תצטרך לכבות את הפייסבוק אצלך, סמי. ושנייה רגע. וגם לאחרונה... זה אצלך, סמי. אנחנו, אלכס, אני איתך, סליחה, תשתיר את המשפט. אז זהו, זה מה שאני אומר, שאני לא מודע, אתה יודע, יש אומנים שהם עושים אומנות, הם מודעים לזה, הם חושבים על זה, הם אומרים, אנחנו עושים אומנות, אצלי זה חלק מהצילום, חלק מהיצירה שלי, וכשזה טוב זה אומנות, כשזה לא טוב זה לא אומנות, שיש את זה ערך מעבר לה, כמו שמישהו אמר קודם, מעבר לנקודה הזמנית, כשזה עומד במבחן הזמן, אז זה כן אומנותי, וזה כן יצירתי. הגדרה מדויקת ממש, אני לא יכול להגיד לך, אבל כשאני בוחר את התמונה ואני מתרגש ממנה, אני יודע שפה הצלחתי. אבל כמו שאמרתי, אם אין לזה ערך, אם אין לזה, אם אתה לא יכול לשבץ את זה בתור אבן פסיפס במורכבות של החברה הישראלית, אין לזה משמעות עבורי. אם ניכנס לחברה הישראלית, מה שנקרא, אם ניקח את ההגיעה שאמרת, אנחנו שומעים הרבה פעמים בזמן האחרון על מחאה שהיא לא פוליטית. אפשר למחות, זה לא קשור לפוליטיקה, ואולי גם נדבר על אומנות שהיא לא פוליטית. ויוסי, דיברתי איתך על זה היום בצהריים, גם איתך סמי, ויש דבר כזה, יש דבר כזה מחאה שהיא לא פוליטית, יש דבר כזה אומנות אולי שמתייחס למחאה שהיא לא פוליטית. אני, במילה אחת לא. ובשתיים? ממש לא. לא, אני לא חושב ש... אתה יודע,
כל אחד שכותב, בין אם זה, שדנה הזכיר את, השיר, את השירים שלה, על באת, הלכת וכו', כל אחד כותב מתוך, מתוך איזושהי פוזיציה, אוקיי? ולכן, אתה יודע, ובאיזשהו אופן הוא כאילו, הוא מהווה דעתו על מה שקורה מסביבו, לטובה, לרעה, בדרך כזאת או אחרת, אז אני לא חושב שיש פה איזשהו אמירה שיכולה להיות חפה מפוליטיקה, או חפה מאיזשהו, מאיזושהי סובייקטיביות, הנחה שלך אל מול הדבר שאתה עוסק בו. כמובן שאפשר לעשות את זה בצורה חריפה יותר, חריפה פחות, אתה יודע, מטריסה יותר, מטריסה פחות, אבל בעיניי, כמו שגם אלכס אמר, אז אני חושב שהאומנות, כדי, או אני חושב כדי, שכדי שהיא תהיה טובה, היא חייבת להיות כזאת, ואני שוב, אני צר לי, למרות שדנה אמרה, או אני לא זוכר מי זה היה, שחייב זה אולי מילה לא נכונה, אבל בעניין הזה אני חושב שכן, שזה כן הכרחי, ואני לא רואה דרך אחרת מאשר לעשות את זה. לדוגמה, אני בא מתחום של תיאטרון, אני חושב שתיאטרון שהוא, ברגע שהוא מתרחק מהפוליטיקה, הוא הופך להיות בידור. הצגות כאלה שמדברות על, לא יודע מה, על ליל הסדר, ואפילו הן לא אומרות שום דבר. אתה יודע, יש איזו הצגה נורא מסוימת, משפחה חמה שכתבה ענת גוב, אני לא בא שוב to trash anything, אבל זה כאילו, אתה יודע, זה אחת ההצגות שנורא נורא הצליחו בשנים האחרונות בתיאטרון הישראלי, והסיבה שהיא הצליחה היא כי היא עשתה סוג של ערוץ שטיימיזציה על התיאטרון, היא לא אמרה שום דבר, אלא היא באה לתת כאילו רצף של פאנצ'ים על המשפחה הכל ישראלי ששבת ואוכלת ארוחת חג. ברגע שתיאטרון מתרחק מזה, הוא מפסיק להיות תיאטרון, הוא מתחיל להיות בידור. לא שיש משהו רע בבידור, אבל אם אתה מתעסק באומנות, אז אתה צריך, אתה יודע, להכניס את היד לאש ולא לפחד מלעסוק בנושאים שהם קונטרוברסליים. אתה לא יכול להישאר חביב הקהל. אז כן, אתה יכול, אבל אז באמת אתה משלם איזשהו מחיר. יש אנשים שהם חביבי הקהל, לא משנה מה הם, זאת אומרת, שזה יש אנשים, יש, נכון, אבל אז זה בידור בעצם. זה אינטרטיימנט, כאילו, זה פחות אומנות. לא רק זה, אני גם חושב שלרוב האנשים האלה הם כמעט לא אומנים בעצמם, אלא יותר מאם אנחנו מדברים נגיד על שירה, על זמרה, או על סליחה על הזמרים, אז הם יותר מבצעים מאשר יוצרים. על פי רוב. נדמה לי. אני חושבת שהמונח פוליטי הוא הרבה יותר רחב. אני יכולה? כן, כן, כן. אני חושבת, אני לוקחת את השאלה על הפוליטי, אני חושבת שזה עניין הרבה יותר רחב מהשימוש היומיומי שלו בדרך כלל. אני לא המצאתי את זה, אבל אני ככה מאוד קשורה למחשבה שעושה הפרדה בין הפוליטי לפוליטיקה. כשהפוליטיקה זה המערך הממשלי, אפשר להגיד, והפוליטי הוא הדברים שנמצאים על סדר היום ציבורי. זה לא כזה פשוט, כן? כי, אבל אני חושבת שדבר כזה יכול לעזור לנו. כי נגיד, אני חושבת, לא כל אומנות, כן, עוסקת בכאן, בעניינים בוערים, כן? בעניינים שעל הפרק שקשורים לפוליטיקה. אבל יש למשל אומנות, ואני מסתכלת על ההיסטוריה של האומנות, נגיד שאני חושבת, נגיד אני הולכת לדברים ממש ממש ישנים, סליחה על הניים דרופינג שאני הולכת לעשות עכשיו, נגיד על מזאצ'ו, אוקיי, ברנסנס המוקדם, שמצייר ציור פרספקטיבי, אחד הראשונים שיש, אוקיי, ובעצם עושה כאן שיפט במהלך של האומנות, והדבר הזה מתקבל בצורה איומה ונוראה, כן, קשה לקבל את זה, כי כמו שסמי אמר מקודם, בפוליטי יש תמיד משהו שהוא צורם, איזשהו יסוד שהוא צורם, איזשהו יסוד שהוא חריג, או למשל, אז השאלה היא לא שאלה פוליטית שקשורה לממשל, אבל היא מזאצ'ו השאלה איך מציירים, ואם הוא מצייר בצורה פרספקטיבית, אז זה
זה תפיסת עולם שלמה על מה זה פרספקטיבה ומי עומד במרכזה ולעיניים של מי זה, זה מכוון וכולי וכולי. אותו דבר עם אימפרסיוניסטים שפתאום יצאו לצייר בחוץ, כן, שהיה דבר חדש, זה גם נראה כמו לא דבר פוליטי, אבל כן יש שם שאלות שהן בהחלט פוליטיות, איך, איפה מותר לצייר, את מה מותר לצייר, וכולי וכולי, ועד דברים, כן, הדוגמאות הן אינסופיות, אבל אני רק אזכיר למשל את התערוכה של ליאור גריידי לפני שנתיים או שלוש כאן, שעסקה בתימני כנרת, כן, שנקראה פועל טבעי, ושעסקה בדברים שהם כאילו לא ממש אקטואליים, כמו למשל ביבי לא ביבי, אבל סופר אקטואליים בכל זאת, והדוגמאות הן רבות בעניין הזה. תודה. סמי, מה רע בקצת בידור בעצם? הרי אם אנחנו שומעים את הדברים ש, שגם יוסי אומר וגם דנה אמרה, מה, אתה יודע, בסוף אנחנו חיים בחברה שאתה רק קם בבוקר וכבר נוחתים עליך בוואטסאפ ובוואלה ובוויינט ובגלגלת, הכל פה פוליטי. אז אם יש לי אומנות, וזה יכול להיות האומנות הפלסטית שמדברת עליה חנה, זה יכול להיות אומנות מבוצעת, שירה, וזה יכול להיות התמונות של אלכס, מה רע לי בקצת בידור? למה אומנות צריכה להביע מחאה? מה רע לי, ואיך אמרה לי מור לבנת? תשים לי קצת תמונות של פרחים על הקיר, עזוב אותי מפוליטיקה. הנה, ענית על השאלה. פרחים על הקיר, אני מאוד אוהב פרחים, לא רק על הקיר. ואני גרתי בניו יורק 10 שנים, והלכתי הרבה לאופרה ולא עניין אותי כל כך מה. כשגיליתי שזה אופרו צבון הכל, כשהתחלתי לקרוא את התרגום באנגלית ולשבור את הראש עם האיטלקית, וכן ללכת לאופרה זו חוויה גדולה, וכן ללכת לתערוכות גם אם לא פוליטיות בהצהרה בגוגנהיים או במומה, וללכת בשבת שזה חינם לתושבי ניו יורק עם הילדים וכולם, וכן ללכת לברודווי להצגות מטורפות שפה בחיים אף אחד לא הצליח להרים מבחינה טכנית ומבחינת שירה למיוזיקלס. כן, למה לא? עשיתי את כל זה, אבל גם הלכתי לנידינג פקטורי בוויליג' והלכתי לכל מיני מקומות שקוראים שירה מטורפת ושירות מחאה מכל הכיוונים, מכל הסוגים, והשתתפתי בעצמי בכמה דברים כאלה. אני לא נגד אמנות, כלומר אני לא נגד אמנות שגם לא מתיימרת להגיד משהו אחר על הסדר הקיים, אבל כמעט בכל מקום, עשיתי את התרגיל הזה, יש לי קורס שנקרא שירה ופוליטיקה בישראל, ואני תמיד עושה גם תרגילי כתיבה עם הסטודנטים, ואחד התרגילים הראשונים, אני מבקש כל אחד ירשום, שידמיין את המקרר מה חסר בו עכשיו, וירשום רשימה למכולת שבדרך הביתה ולך לסופר, אני לא יודע מה. ואנחנו מנתחים את הרשימות האלה, והן פוליטיות בצורה מטורפת. כלומר, למה אתה אוכל טופו, חלב סויה, זה יש לו ביצים, ואחד רושם ביצים, חזה עוף לשניצל, ושמקרים, זה אומר לו, איכס, מגיל, חיות מתות, ואז מתחיל ויכוח פוליטי, הרשימות למכולת, כלומר, אין פה, עוד לא הוספנו אפילו מילות קישור בין האייטמס, בין הפריטים, ואנחנו עושים את זה אחר כך, גם מוסיפים מילות קישור, ורשימות למכולת הופכות להיות שירים פוליטיים זועקים. וואו, זה מדהים, סמי, מדהים, איזה תרגיל מדהים. כן, אנחנו עושים הרבה כאלה תרגילים, רק להוכיח שהפוליטיקה נמצאת בכל, תירגעו, כי אומרים, אני לא פוליטי, אני יודע למה הם מתכוונים, אני לא מפלגתי, וזה פה צריך לשים לב לניואנס הזה, כי הרבה ישראלים, גם אמדורסקי, שעמד שם ואמר, זה לא פוליטיקה, הוא התכוון, אני הבנתי אותו, הוא היה צריך לדבר נכון, זה לא מפלגתי, אני לא מכוון למפלגה זו, למפלגה אחרת, אבל להגיד זה לא פוליטי זה מגוחך, כלומר זה לא פוליטיקה, עכשיו יש הרבה בעיות עם הסיפור הזה, כלומר אני זוכר,
ספר שיצא בתחילת שנות 2000 של יוחאי אופנהיימר, שנקרא הזכות הגדולה לומר לא. באמת, ספר אב קרס על משוררים פוליטיים בישראל, משוררי מחאה פוליטיים בישראל. עכשיו, ספוילר, כלומר, כל המשוררים אשכנזים, אשכנזיות, נחמדים וטובים, באמת, שאני אוהב ומלמד אותם בקורס שלי, מנתן זך וממשיכיו כמובן, דליה רביקוביץ' ווולך וויזלטיר ויצחק לאור וכל ה-usual suspects. ובמבוא הוא מדיין בינו לבין עצמו, האם יש מישהו אחר שיכול להיכנס לקובץ הזה, והמועמד הכי גדול שם היה ארז ביטון, ובסוף הוא אומר שהוא החליט לא להכניס אותו לקובץ, כי הוא לא ממש משורר פוליטי, והוא לא ממש, בשירה שלו אין ממש מחאה. כמובן הוא הוציא אחר כך ספר שלם על ארז ביטון, 15 שנה אחר כך, כי העולם השתנה. אבל למה אני אומר את זה? כי מי מגדיר מה זה בכלל מחאה? כלומר, ואז זה גם איזשהו בור שנופלים אליו הרבה מזרחים היום שמתעסקים במחאה, ויש איזה קבוצה כזו חדשה, אני לא יודע איך לקרוא לה בכלל, יוסי בטח מודע אליהם, שהם רוצים להמשיך, גם משתמשים בשפה, מאבק מזרחי וחברתי, ומאמצים את כל מה שיכול להיות בצד החברתי והכלכלי של המאבק, וגזענות, גם נגד גזענות, אבל אנחנו לא מתעסקים עם הכיבוש, זו ארץ ישראל, ואנחנו אנשים מסורתיים, ואז אני אומר, איבדתם אותי, כלומר, אני עדיין יכול להיות חבר שלכם, אבל מבחינה פוליטית איבדתם אותי, כי דיכוי הוא דיכוי הוא דיכוי, אתה לא יכול לבחור דיכוי אחד, אין דבר כזה, כלומר, אין דבר כזה. לפעמים שואלים, לפעמים אני חי, הרי אני חי, אני מדבר אתכם מסדרות עכשיו, וגדלתי באשדוד וחייתי כל חיי, וילדיי גדלו באשדוד, אני חי בתוך עולם שהוא מהליכוד ימינה. למרות שהבית שלי, הבית המפאיניקי היחיד, ששוברים לנו את התריסים עם אבנים. כי אבא שלי עבד בהסתדרות, זה היה פרנסה. אבל אני חי בתוך העולם הזה, ואנשים אומרים, כל מה שאתה אומר, כל מה שאתה אומר, אני איתך. אבל מה אתה מתעסק עכשיו עם הכיבוש וכל זה? מה, הלכת לשם, איבדת אותנו. אמרתי, אני לא הייתי איתכם אף פעם, סימן, מה זה איבדתם אותי? אתם לא יכולים להגיד לי שאתם נגד גזענות. גזענות כלפיכם, אבל אתם מתגזענים. יש פה איזה בעיה, אתם עדיין בתחילת הדרך, ממש ממש בתחילת הדרך. תודה סמי. וזו שאלה רצינית שעדיין מתגלגלת. תודה סמי. דנה, שאלה אלייך, כי דיברת קודם על זה שיש איזשהו אלמנט של פחד, שיש איזשהו אלמנט של חשש, הנה, את אומרת עכשיו, בימים האחרונים אנשים יותר פותחים את הפה שלהם, לפני כמה חודשים היה גם גל של הפגנות, ונתקלתי בפוסט שכתב אחד הנגנים של להקה יחסית מוכרת, שנגנה באחת ההפגנות, והוא כתב פוסט במכתב פתוח לחבריי האמנים, איפה אתם? למה אתם לא משמיעים את הקול שלכם? תראי, העובדה שעכשיו סמי אמר האמדורסקי הזה, כי פתאום יש את אסף אמדורסקי שצעד קדימה והעז להתבטא. לא אמרתי הזה. לא, סליחה, אז אמדורסקי. חלילה, אני מזכיר אותו אישית, מה פתאום? חלילה, נכון, אמדורסקי. אבל נתת שם. והתחושה היא, מייקל ג'ורדן אמר פעם, גם רפובליקאים קונים נעלי אר ג'ורדן, במובן הזה, ויש איזשהו שיח שמדבר על אולי חשש מסוים של אמנים שגם עושים את מה שאת קראת לו אינטרטיימנט, להיכנס אל תוך העולם הזה של מחאה, להביע דעה שאולי מישהו לא יאהב חלילה? אני לא יודעת לדבר בשם אנשים אחרים. בשם דנה ברגל. אני יודעת לדבר רק בשם עצמי. בגדול, אנשים שמתרכזים באינטרטיימנט באופן טבעי אולי פחות חשוב להם למחוץ, זאת אומרת, הם יכולים ללכת להפגנה ולהחזיק שלט, שזה על הכיפק, כי זכות המחאה היא ברכה, וזה לא משנה, גם אם הם לא עושים את זה באמנות שלהם, הם עדיין מוזמנים ויכולים ללכת להפגנה. אבל אני מניחה שאותם אנשים שמתעסקים באינטרטיימנט, בלי חלילה להתנסה,
כי כבודם במקומם, זה כנראה פחות מעניין אותם להכניס מחאה לתוך האומנות שלהם, וזה בסדר. לכן אמרתי קודם, בתחילת השיחה, אני לא אוהבת את זה שאומרים, אומנים צריכים, למה הם לא מביעים דעה, הם צריכים להביע דעה. אז כאילו לא, כל אחד עושה מה שהוא חושב, מה שמרגיש לו נכון. זה נכון שוב שבשנים האחרונות, שפעם היה הרבה יותר קל להביע דעה בלי לחטוף אש על הראש שלך, כן? עכשיו, יש, תמיד יש אנשים שלא יאהבו את מה שאתה אומר, וגם זה בסדר, אבל התקופה הזאת של השנים האחרונות, של ההתלהמות, של השיסוע החברתי, של האיומים שאתה בוגד, ושיהרגו אותך, ושיהרגו את המשפחה שלך, והלוואי שיעשו לך ככה וככה וככה, אנשים לא רוצים את האנרגיה הזאת בחיים שלהם. אני מבינה את זה, אני יכולה לכבד את זה. אני יכולה לספר על עצמי שהייתה לי את הזכות לשיר, להשתתף בטקס הישראלי-פלסטיני בערב יום הזיכרון, בשנת 2015, אם אני לא טועה, שרתי את תפילת האימהות ביחד עם עוד אמנים מקסימים, וזה היה בסדר, זה היה בסדר, היו לי כמה הערות בפייסבוק, ואוקיי, 100%. שלוש שנים אחרי זה, וזה לא היה בסדר בכלל. נאלצתי לבטל את ההשתתפות שלי, זה היה רגע מאוד קשה שלי עם עצמי, זה היה רגע מאוד קשה שלי מול הקהל שלי, זה היה רגע מאוד קשה שלי מול הפורום המשפחות השכולות, האנשים המקסימים האלה שהם אחראים על הטקס הזה. אז אני חוויתי על בשרי איזשהו רגע כזה, מאוד, מאוד לא קל ולא פשוט ומאוד מורכב, של וואלה, אולי עדיף שאני אכתוב שיר על על הכאב המשותף שלי של שני העמים, אבל לא אלך ואופיע בטקס יום הזיכרון. זה הרגע מצער עבורי. רציתי להופיע שם, אוקיי? אז כאילו... אבל למה לא הופעת בסוף? לא הופעתי כי קיבלתי איומים מכל מיני סוגים, גם על המשפחה שלי, גם על ההופעות שלי, על הפרנסה שלי, גם הורים שכולים, שזה מאוד מאוד כאב להם, פנו אליי וביקשו ממני לא להופיע שם. זה היה מאוד מאוד מורכב. אני ישבתי שבוע ימים בבית, אני בחורה רגישה, אני אומן, ישבתי ובכיתי שבוע ימים, נתפס לי הגב, לא יכולתי לזוז. זה היה קשוח, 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 קשוח. ובסוף הגעתי למסקנה שאני לא עושה את זה, שזה לא שווה לי, שאני לא ז'אן דארק, שעכשיו אלך ואשרף בשביל הדבר הזה, כי יש לי חיים, אוקיי? דנה, את מרגישה? מורכב. את מרגישה שאולי לפעמים יש ציפייה ציבורית, אפילו אולי קצת לא הוגנת, זאת אומרת, בסופו של דבר אמן, זה מקצוע, דיברתי עם חנה בצהריים, אז אמרה לי, יש גם מכונאים ויש אומנים. למה דווקא לאומנים באים באיזושהי ציפייה של, תשמיעו אתם את הקול שלכם, ואני לא יודע, אני משפטן חברתי, אני קורא לעצמי, לפעמים כותבים לי הודעות נזעמות, למה לא שמענו אותך מדבר על ככה וככה וככה. יש הבדל גדול, בין לאומן, לא יוצר שום דבר. את מרגישה שיש איזושהי ציפייה שאולי לא הוגנת? אומן. כן, ציפייה לא הוגנת, אבל אתה יודע, אני יכולה לחיות עם הציפייה הזאת, אני לא יכולה לחיות עם ההתלהמות הכללית שבאמת גורמת לחלק מאיתנו לסתום את הפה לפעמים, ואני לא בן אדם שאוהב לסתום את הפה, ובדרך כלל אני לא סותם את הפה. אגב, בשיר הזה שאני כל היום מנג'ס לכם איתו, כדי שבאמת תצפו בקליפ שלו ותקשיבו לו בוואלה יופי, יש שם בדיוק את הדבר הזה של איזשהו ניסיון שלנו ליצור שיר מחאה שהוא נגד ההתלהמות, וכשישבנו וערכנו את הקליפ לשיר הזה, אז הייתה לו גרסה מאוד מתלהמת לקליפ, ואז אני אמרתי, רגע, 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 אני בשנייה נגררת בדיוק למה שאני קוראת נגדו, ושינינו את הקליפ, עשינו גרסה שהיא מחאתית ושהיא נוקבת, אבל היא לא מתלהמת, היא לא מסיתה והיא לא מתלהמת, ואז יכול לבוא מישהו ולהגיד לי, סירסת את הקליפ באיזשהו אופן, כן? אבל אני מרגישה שאם אני מטיפה ללא להתלהם ולכבד כל אחד בדעתו, אז גם אני צריכה לכבד את זה כשאני יוצרת קליפ, כשגם בתוך המחאה שלי אני יכולה למצוא את הדרך למחות בלי לפגוע בצד השני בצורה מתלהמת, אוקיי? משהו כזה. תודה. אלכס,
בוא נדבר על תמונה שבחרת לפרסם בעת האחרונה, צוות טכני, אפשר רגע לשים את התמונה על המסך, ובינתיים אני אשאל אותך, בעצם תמונה שאתה מצלם בשנת 1988, נכון, ובוחר דווקא בעת הזאת לפרסם אותה, זו תמונה של בנימין נתניהו, מקווה שעוד רגע הצוות הטכני יוכל לשים לי אותה על המסך, אבל אני בינתיים אשאל, תמונה של בנימין נתניהו בזווית שהצלחת לתפוס בשבריר שנייה, בוא נאמר זווית לא מחמיאה יותר מדי. בוא נגיד, הוא במועל יד, פשוט חבל שאי אפשר לראות את התמונה, אבל לא נראה אותה תכף. אני חושב שעוד רגע הצוות הטכני ישים לנו אותה, ואני רוצה לשאול שתי שאלות בהקשר הזה, כי גם אני רוצה לגעת בנקודה שסמי דיבר עליה בתחילת הפאנל שלנו, על אמנות מחאה שהיא זמנית, זאת אומרת שהיא לא בהכרח נשארת, והנה עשית פה איזשהו מהלך של לקחת תמונה שצילמת לפני קרוב ל-30 שנה, ולפרסם אותה היום, אז קודם כל לשאול אותך מה גורם לך לפרסם אותה היום, ושתיים, מה המחאה שאתה מנסה לבטא באמצעותה? אז זהו, התמונה הזאת היא חלק מתערוכה שיש בה כבערך 30 תמונות, והיא לא בפני עצמה, מה שכמובן התקשורת בחרה, כמו שהיא עושה בכל דבר, לבחור בתמונה הזאת, כי היא מייצגת את התערוכה. נכון שהתמונה הזאת היא מאוד בוטה ומאוד, היא מחזירה אותנו לתקופות אחרות, בארצות אחרות. בוא נגיד, נקרא לילד בשמו, זה בנימין נתניהו במועל יד, באיזה כנס של הליכוד, אבל מועל יד ממש כמו שראינו בארצות אחרות, כמו שאמרתי, בתקופות אחרות. למה? אני בכוונה רוצה להגיד את זה, כי אני בו חטפתי מכל הכיוונים איומים וסנאות, ואני לא יודע, למזלי אני לא מחובר לפייסבוק, ולא לריקושטים, ואנשים גם התקשרו והשאירו לי הודעות. לעומת זאת, כשצילמתי את קו 300 ב-1984, הדבר עבר חלק. הייתה אז אווירה אחרת. נכון שזה לא אומנות, אבל אז הייתה אווירה של, בוא רגע, בוא באמת נסתכל על מה שאנחנו עושים. היום אתה לא יכול להראות דבר בלי ש... עם הביקורת הכי קטנה, בלי שיתנפלו עליך, ובלי שיאיימו עליך, כי זה מה שקרה פה. ודווקא התמונה הזאת אומרת כן משהו על מה קרה למנהיג שלנו, מה קרה לאומה שלנו, מה קרה לנו כישראלים. למה התמונה הזאת בעצם מהווה איזה תמרור אדום, בואו לא נסחף יותר מדי בכיוון הזה, אבל אנשים לא רוצים לראות את זה, פשוט לא רוצים לראות את זה. בוחר לפרסם אותה באיזשהו אופן, כדי ליצור את השיח הזה, כדי שתוכל לומר את מה שאתה אומר עכשיו. כן, זה נכון, כמו שאמרתי, היא חלק מתערוכה שמדברת על מצבנו הנוכחי, בעצם מין רקוויאם, לתקופה מסוימת של המדינה הזאת. אני לא צוחק, אבל זה באמת מאוד עצוב. מדובר שם הרבה, חבל שאי אפשר לראות את התערוכה, לא משנה. רואים את התמונה, עושים לי פה שרואים את התמונה בפייסבוק, מי שצופה בנו, פשוט בזום. כן, רק אנחנו לא רואים, אבל נחפש אותה. על כל פנים, התערוכה כולה היא איזה מין מצב נוכחי שהוא משרה אווירה של דיכאון. כי ככה אני מרגיש, כי אנחנו הולכים יותר ויותר במדרון הזה של איזה גייטס על מוות כזה, שאני לא רואה איך אנחנו מצליחים לטפס ממנו חזרה. והתמונה הזאת רציתי, בעצם אולי רוב התמונות שם, הם מין תמרורים כאלה, בואו נזהר, אני לא רוצה להגיד שאני שומר סף או שומר ראש, אבל אני רוצה להתריע ולהריד, בואו, חבר'ה, בואו נסתכל רגע לאן אנחנו מגיעים, לאן נדרדרנו. וזה מבחינתי, אם זה, יש לזה, זה אמירה פוליטית, אבל גם יש פה גם סיפור אומנותי מסוים, כי זה לא פלקטים, התמונות האלה הן לא פלקטיות, הן, חבל, אני לא יכול להראות את זה, אבל זאת הייתה הקבלה שלי. כמובן שהימין כל כך שמח על זה, שסוף סוף יש מישהו ש... הם קוראים לזה הסתה, ישר זה עובר להיות הסתה, הם לא מתייחסים לנושא עצמו, למה התמונה אומרת, הם קוראים לי מסית ובזה נגמר הדיון, לא צריך לדבר על התמונה, מדברים על אלכס ליבק בתור מסית, זה מה שהיום אני רוצה כל הזמן, במקום להתעסק בנושא עצמו. אני חושבת שגם מה שאלכס מספר עכשיו וגם מה ש...
דנה דיברה עליו מקודם, על הקושי, כן, להביע את, להגיד את דעתנו, כדעתכם, את דעתם כאומנים, כן, היא קשורה גם לאיזשהו חוסר הבנה בסיסי, כן, לא שיש לי איזשהו עניין לחנך את הקהל, ממש לא, אני חושבת שהדברים האלה הם סופר מורכבים ויש להם תהליכים, אבל לפחות צריך להגיד שאומנות ביקורתית, כן, היא משהו שהוא מצד אחד מתערב במציאות, כן, הוא מדבר על המציאות, בצילום או בכתיבה או בשירה, אבל מצד שני הוא לא נטמע לגמרי במציאות, כי הוא תמיד עומד כייצוג, כן, הוא מצביע על משהו. והרבה פעמים אנחנו רואים את הייצוג כדבר עצמו, כן, ואנחנו לכן קוראים לזה הסתה, בעוד כשזה בעצם בא להצביע על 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 דברים. זה דבר אחד. גם אני חושבת שעוד משהו שקשור לזה ושגם עלה מקודם, זה גם העניין של שקשור לבידור, לשאלה אם זה בידור או לא, אני חושבת שזה במידה רבה קשור גם לאופן הקליטה של זה, כי בדברים באומנות יש את ה, כן, יש את הצד של העשייה ויש את הצד של הקליטה, ויש גם לקהל תפקיד, כן, יש איזה משהו שהקהל צריך, כמו ביחסים, כן, כשמכירים, אז יש איזה משהו ששני הצדדים מעורבים בו. והדבר האחרון שגם בעיניי קשור לזה, זה השאלה אם האומנות מסוגלת לשנות את המציאות. אני מראה לסטודנטים שלי את הקטע של יוסי, אומנות לא משנה מציאות. נכון, יש לך כזה? וכן, שזה קטע מדהים. תודה. והוא, כן, כי השאלה הזאת עולה, בסוף, כן, כמה שיר יכול להשפיע? כמה, מי רואה את זה בכלל? מי שומע את זה בכלל? בסך הכל, כן, אולי דיסציפלינות מסוימות קצת יותר, שירה, אומנות פלסטית, כן, צילום קצת פחות, כמה הדבר הזה יכול להשפיע? בעיניי מאוד, כן, זה לא השפעה מיידית כזה שיש משהו, כן, שזה נעשה ואז מיד רואים תוצאות, אבל הדברים האלה מחלחלים ומשנים תודעות, ואנחנו מסתכלים על ההיסטוריה, אז אנחנו ממש יכולים לסרטט כל מיני מסלולים שמתחילים באיזה משוגע או משוגעת, כן, שעשתה באומנות או כתב איזה שיר או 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 משהו כזה שבזמנו זה נתפס כלא מובן, משונה, חוצפני, לא יעשה כדבר הזה, ובמשך השנים זה הפך להיות סמל של משהו. לגמרי. סמל של שינוי. רק להסתכל ששיר שיוסי כתב הפך להיות חומר הלימוד שלך, והנה יש פה איזה שילוב של שתי דיסציפלינות דווקא, סיפור מעניין. דנה, רצית להגיב? אני מסכימה עם חנה מאוד, אני חושבת שיש משהו שאנחנו, הציניות שבנו לא מאפשרת לנו, על הרבה פעמים אומרים, מה זה רק שיר, או זאת רק הצגה, או זה רק צילום, או מה זה כבר ישנה, או זה לא מה שמשנה, אבל זה לא נכון, אני באמת מאמינה שאומנות ושינוי ומחאה מחוברים איכשהו ביחד, ושלאורך ההיסטוריה תמיד כשהיה איזשהו גל חשוב של שינוי חברתי, של הפיכה, של ממרד ועד לשחרור, תמיד היה איזשהו גל במוזיקה שליווה את זה. הדוגמה הכי קלאסית זה ה-60s כמובן, וג'ון לנון ואימג'ן, ודברים שבאמת אז נתפסו כמאוד חצופים ולא נורמליים, והיום הם הפכו לסמל, כמו שחנה אמרה. אז אני כן, אני באמת מאמינה שלכן זה כל כך חשוב, שכן נגיד, שכן נגיב, שכן נמחק, שלא נוותר על זכות המחאה שלנו. אבל אני רק רוצה להגיד משהו בהמשך לדבריי. תודה, דנה. שאני מאוד מסכים איתך, אבל אנחנו צריכים גם אנשים שיסתכלו, שיקשיבו למה שאנחנו עושים. ואני חושב שהקהל הזה הולך ומסתמצם כל הזמן.
אנחנו רואים את זה בכלי התקשורת, שכולם מיישרים קו, אנחנו רואים את זה גם בכל דבר שהוא קצת חריג וקצת פוליטי, אנשים סותמים את העיניים, אין פתיחות יותר בשביל לחיות את ה... לשדר את מה שאנחנו רוצים, חייבים שיהיה קהל, שיהיה פתוח את זה. וכשאין לנו... זה ביצה ותרנגולת, אולי, לא? כן. אם נפסיק, אז... אני חייב גם כאן להיכנס... אז אני רוצה, יוסי, אני רציתי גם לפנות אליך. לא, אני רוצה לומר שזה לא יכול להיות איזשהו אינסנטיב ליצירה, זאת אומרת, אם יש קהל או אם אין קהל, זאת לא תהיה... זה לא יהיה המניע שלי ליצירה. לא, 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 זה לא המניע. זה יהיה המניע שלי ליצירה. אני לא יכול לכתוב איזשהו משהו מתוך מחשבה, האם יאהבו אותו וכמה אנשים יאהבו אותו בסופו של דבר. לא התכוונתי לזה. חשוב לי לכתוב את זה, או כי חשוב לי לצלם את זה, או כי חשוב לי להעביר את המסר הזה. ואתה יודע, זה כאילו אבנים שחקו מים. בסופו של דבר זה, בסופו של דבר זה יגיע, זה יחלחל, זה יעשה את הרע שלו. ובהקשר הזה דווקא אני רוצה להגיד עוד משהו, כי אתה שאלת אותנו קודם את דנה, האם לאומנים, האם אומנים חייבים להביע את דעתם? כן, בוודאי שהם חייבים להביע את דעתם, כי חלק מהאומנות שלהם, חלק מההצלחה שלהם נובע מהיותם אנשי ציבור, מהיותם כאלה שהגיעו לאן שהם הגיעו בזכות הקהל שלהם, בין אם הוא מועט או בין אם הוא רב, אבל הם הגיעו לאיזושהי פוזיציה שיש להם כוח, ועל כן הם חייבים להיות, הם חייבים להשפיע, הם חייבים להשתמש בכישרון שלהם, במתנות שהם קיבלו, ביכולות שלהם לטובת השינוי הזה שהם אמורים לחולל אותו. אחרת בסופו של דבר, כאילו, מה יישאר? מה נהיה? קרנפים? כולנו? אתה יודע, זה לא... אם אתה לא... אתה יודע, זה כמו השיר הקלישאתי הזה שתמיד אוהבים לציין אותו של נימלר, אתה יודע, שבסופו של דבר, כשדיברו עליי, לא היה מי שיבוא להגן עליי. אנחנו, כן, את קיבלת איזושהי, קיבלת מתנה, לא יודע ממי, תשתמש בה לטובת עשייה, כן פוליטית, כן מחאתית, כן שאומרת משהו. יוסי, אבל לא, אבל לא כל האומנים, זה מעניין אותם. אם בן אדם, אם בן אדם מחויב לשמח את הקהל שלו, זה לא פחות חשוב בעיניי מלגרום לקהל שלו לחשוב או למחות. זאת אומרת, כן, אבל השאלה, מאיפה אתה פועל? רגע, לפי הסדר, השאלה, אנחנו חוזרים איפה אני עומד מול הסדר הקיים, וגם אם אני, אם העולם נחרב עוד מעט על ראשי ואני הולך ומשמח, וזה כל מה שמעניין אותי, אני לא אוהבת אומנים שמשמחים, אבל אני אומרת, זאת זכותו. אני דווקא אוהב, אני בא מהעולם של חפלו, אבל אני אומר, שהעולם נחרב, ואנשים עם קריירים ריקים, ואנשים בדיכאון עמוק ומתאבדים, לא מפרסמים את מספר המתאבדים בשבוע ובחודש, ואני... זה כל מה שאני עושה, אני רק הולך לשמח, לא יודע, אולי אני מסמם, ולא משמח, ואולי לא, כלומר, אני חושב שכל הדברים האלה הם בדיעבד, אני לא זוכר שאני ישבתי, יש לי פה שיר, חשבתי שאולי נקרא, אבל יש לי פה שיר שכתבתי, מיד אחרי מלחמת לבנון, הייתי בן 22, מה זה מיד? מיד שיצאתי משם, הלום קרב כולי, ואני לא יודע אם מישהו אי פעם ראה אותו, הוא יצא בסוף לאור בספר שירים ראשון שהוצאתי, אבל מה זה חשוב, זה לא עניין אותי, אני לא כתבתי ודמיינתי קהל, בטח לא בגיל 22, הייתי בורח אם היה בא קהל לידי, ואיפה דמיינתי קהל, מה פתאום, כלומר אני מודה שאחרי שפרסמתי כל כך הרבה, אז אני מרגיש שמציצים לי פה מעבר לכתף כשאני כותב, אבל אני מסלק, זה מפריע לי לחלוטין לכתוב, כמו שיוסי אמר. אני באותו רגע, אני רוצה להגיד משהו, אני רוצה להגיד משהו, אני לא יודע מי קהל היעד, אני מקווה שהוא יגיע לאנשים, שלא יהיה קהל בכלל. אני פוגש אדם אחד, או מישהו שולח לי מכתב, אחד, ספיק לי, אחד, שאומר, השיר הזה, או הספר הזה, שהגיע לידי, השפיע עליי מאוד, הדריך אותי לעשות כך, לא יודע מה, יצאתי נגדו ומצאתי את עצמי, לא חשוב מה, אבל
מספיק לי אדם אחד, אני לא צריך קהל שיריע. אז אולי זמר, שכמובן צריך פידבק עם הקהל, זה משהו אחר, אבל אף פעם אני לא יוצא מנקודת המבט של הקהל. סמי, אנחנו עוד 10 דקות צריכים לסיים, ואני כן אשמח לשמוע את השיר, אז רק שאלה אחרונה שרציתי לשאול את יוסי, ואז רק נוכל לחזור לשיר. דווקא יוסי, משום שאתה, אולי פה אני טועה, אבל פרסת דווקא לתודעה כזמר, כאמן מחאה יותר נכון, אתה מרגיש ששילמת מחירים, דנה סיפרה פה קודם סיפור לא נעים, ואלכס שיתף בסיפור שהוא באמת לא נעים, ודווקא כמי שנכנס יותר אל התודעה הקולקטיבית הישראלית, כמישהו שמגיע מעולם המחאה, מעניין אותי אם אתה כן משלם או שילמת מחירים כאלה ואחרים. לא אכפת לי. לא אכפת לי, ואני לא אומר את זה מתוך איזה מקום כאילו, תראו איזה יופי, אני ואפסי. לא אכפת לי, מכיוון שאילולא הייתי עושה את זה, לא הייתה לי קריירה בכלל. אתה מבין? זאת אומרת, אני חושב ש רק ברגע שעסקתי בדברים שחשובים לי באמת, אתה יודע, בכל פעם שאני כותב קטע על אמא שלי ותופר אותו לתוך המזרחיות ולתוך הערביות שלי ולתוך הקיום שלי בישראל של המאה ה-21, כי זה, אתה יודע, אני לא התחלתי ליצור אתמול, אז משם הקריירה שלי נבנית. אני לא יודע לעשות משהו אחר, ואני שמח על זה, גם שאני לא יודע לעשות משהו אחר. אני לא חקיין, אני לא יודע לעשות דברים האלה. אני יודע ליצור את האומנות שלי מתוך המקום המוחה, המעצבן, הביקורתי, הכואב, המצחיק, אני מקווה, וזהו, זה מה שאני יודע לעשות, וזה מה שאני עושה, ואני מנסה להתמקטע בזה, וליצור כמה שיותר בתוך התחום הזה. אני אתה יודע, אם שילמתי מחירים או לא, אם לקחו אותי, קיבלו אותי להשגה כזאת או אחרת, או לסרט כזה או אחר, למי אכפת, כאילו, למי אכפת? ברור, לא מדובר על זה. אבל יוסי, לא מדובר על זה. על מה מדובר? מדובר על אנשים שקיבלו איומים על החיים של הילדים שלהם. לא אם לקחו אותך להשגה כזאת. אני מקבל איומים כאלה כל יום. אני מקבל איומים כאלה כל יום. אז מה? באמת? אז מה? בטח, בטח. באמא שלי. אני ברחתי. מקבל כל יום כאלה. מטורף בעיניי, זה פשוט מטורף. מה זה? כאילו באופן אישי, לא תגידי עכשיו סתם איזה כזה מישהו כתב טוקבק, באופן אישי, מכתבי, באופן אישי. כן, אני קיבלתי הזמנות לדוקרה וכל מיני דברים. דווקא, אחד מהם דווקא נעניתי לו. אמרתי לו, תבחר את הנשק שלך, תגיד איפה. בלי רובים. איזה יופי, תראה איזה רומנטיקן עשה מזה, אפילו האיומים זה כזה, מישהו זרק לי כפפה, ואני באתי. אצלי בפנים. אמרתי לו בוא, כן. חברים, אנחנו ממש קוראים לסיום, רק לומר, קודם כל בנימה אישית, יצא לי להנחות לא מעט פאנלים בחיי, זה אחד הפאנלים היותר מעניינים שיצא לי, ותודה רבה לכל אחד ואחת מכם, גם על היצירה, גם על האומנות, גם על המחאה, גם על המחקר, ואני רוצה להגיד לכם תודה גם בשם הצופים והצופות שלנו, אנחנו פה בכל שבועיים איכות השלטון בסלון, וסמי, אנחנו נשמח לסיים עם השיר שכתבת. עדיף לסיים עם יוסי. את יוסי אנחנו מקרינים בסוף, אל תדאג. אנחנו מקבלים לייב. רק משהו קטן ביותר, עשיתי סרט על ארז ביטון המשורר, ושאלה שלא נכנסה לסרט, אם היית יכול להיות בעל מקולת רואה, או כפי שאתה משורר עיוור, מה היית בוחר? והוא התקרקם כולו, היה לו קשה, הוא אומר, הייתי רוצה קצת להיות בעל מקולת, אבל קצת. לא הייתי ממשיך עם זה הרבה זמן. אז זהו. זה שיר שכתבתי ממש במלחמה, ב-82, והוא נורא פלקטי. תרתי משמע, נכנסתי פעם לסטודנטית, שהייתי סטודנט, הזמינה אותי לחדר שלה, וזה היה על בריסטול, היא כתבה את זה, הייתי בשוק. מלחמה היא זמן רע להפסיק לעשן. מלחמה היא זמן רע לכאבים בשן. מלחמה היא זמן רע לאישה חולמת. מלחמה היא זמן רע לזה שלא מת. מלחמה היא זמן רע למות פתאום. מלחמה היא זמן רע מאוד לחיות. מלחמה
היא זמן רע. עכשיו אני עושה fast forward, ויש לי פה חמש שורות מתוך שיר שנקרא קסידה למחמוד דרוויש, ואני כותב, הן לעולם לא יגאלו אותי ואותך, כי אני בחיי מגלם את מותך, אתה נחנק כי אני נושם, אתה רעב כי אני אוכל, אתה אסור כי אני מותר, תרשום, השלשלאות שלך אין לי כנפיים. וזה 30 שנה אחרי. מדהים, חזק, תודה רבה לכולכם ולכולכן שהגעתם לפה, תודה לסמי, דנה, חנה, אלכס, יוסי, תודה רבה, רק בריאות לכולם, להתראות, בריאות. לך, לך, עשה טובה, לך. לך, לך, עשה טובה, לך. צא לנו מהחיים. אנח לנו ללקק את הפצעים שהותירו בנו 10 שנים של שלטון עבעים. לך, לך, רודף בצע ושלמונים, לך. כי במקום אזרחים ראית בנו נתינים. רק שבימים אלה אין מלך בישראל, ואין אפילו מנהיג שאפשר לשאת אליו עיניים. יש רק חבורת פחדנים, חדלי אישים שרודפים אחרי כוח ומחיאות כפיים. לך, לך, כי הרסת, כי רמסת, כי השחטת כל חלקה טובה ושלטת רק בכוח השנאה. כי הפרעת בין השבטים וטיפחת העליונות של יהודים, לך, לך, כי ביזית, כי שיקרת בלי הפסק, כי דאגת לרסק כל סיכוי לשלום וקידשת את החיים בצל פצצת אטום, אז לך, לך, בגלל הסיפוח, בגלל טיפוח הגינונים, בגלל הקמצנות, בגלל החזירות, בגלל מיליון מובטלים, בגלל החזרי המס, החמגשיות, המטוס, הסיגרים, הצוללות, אז לך, כי השארת אחריך אדמה חרוכה, שחרר אותנו מעולך, כי די, לך, קצנו בך, לך, עשה לביתך, לאשתך העבריינית, לבנך הפרזית, קח את מלחכי הפנחה שלשונם תחובה עמוק בישבנך, ולך, לך, כי נקעה הנפש, כי הרפש עולה על גדותיו ומאיים להטביע אותנו תחתיו, לך, כי אתה מסואב, וגם בנו מתחיל לדבוק רבב. גל רודף גל ונשבר, ואתה לא עושה דבר חוץ מלדאוג לצבע בשיער, אז לך, אתה מפוטר. לך, בגלל האפסיות, בגלל האלימות, בגלל תאוות הנקם. לך, כי נמאסת, כי לא באמת נבחרת, אנחנו כבר נתמודד עם כל אחרת. לך, כי כבר מזמן שכחת מה זה אומר פשוט להיות בן אדם.